ביום אני אראה לכם, אני וחברה שלי, שתי המקמקים שהם נורא כאילו נדירים. הם נדירים, אבל הם לא, סורי שהם לא מנויים. אתם יכולים באמת לעשות איתם הכל. לאחד קוראים הקסדה, השם שלו זה הקסדה. אוקיי? הסיסמה שלו זה 65 תומר, אוי, טעיתי, 65 תומר 65. אוקיי? אני עושה החל כדי לראות שזה באמת עובד, ואני גם מראה לכם. הנה, אני עושה בטיח. כן, זה העובדה שזה עובד, תסתכלו אפילו. אבל בבקשה, אל תרחיקו את זה טוב, כי לא שאנחנו משתמשות בזה, אבל גם לא רק אתם משתמשים בזה, גם אנשים אחרים משתמשים. אז אני מבקשת, באמת, אנחנו מבקשות שלא להרחיק את המקמקים שנראה לכם עכשיו. יש לו הרבה, יש לה או לא, איך אתם עושים, אני לא יודעת. נעבור לפרטים העיקריים. יש לה חללית, יש לה ג'יפ, יש לה סקייטבורד גם, הנה. יש לה הרבה קסמים. יש לה בית נדיר. היא דרגה 4. כן. מעונת. חכו רגע. יש לה גם פריטים שאנחנו לא שמנו. כן, עם מלא פריטים. רואים? הכל כאילו כמעט למנויים, אז אנחנו לא יכולים לשים כמעט. אוקיי, עכשיו תסתכלו, יש לנו אפילו חדר סודי. יש לנו כאילו חדר סודי. החדר של הקסמים, כן. אוי, זה מקסימה. לא, אתם תראו את זה טעות. כן. סליחה על כל התקלות, אנחנו תכף. טוב, אחרי יש לה גם, לה 3 בובות. כן, 3 בובות. סני, מקס וזוהי. אנחנו לא נראה לכם את כל החדרים, כי יש עוד מקמק שאנחנו רוצים להראות לכם. חבל על הזמן. כן, פשוט כמה שיותר מהר כדי הנה, תיכנסו למקמק. החדר של מקס, זוהי סני, כן. פשוט התבלבלתי למקמקית השנייה, יש את רייני, אז סורי. אוקיי, זה הקסדה. עכשיו אני עושה את ואני נכנסת. אוקיי. עכשיו נראה לכם את לחץ. לחץ 111. הסיסמה מעיין עם 2 יהודים 343. אוקיי? חל. היא גם לא מקמקית נדירה, אבל היא נדירה. הסיסמות שאנחנו עושות הן באמת, אנחנו לא משקרות, אנחנו לא עובדות עליכם, אלא אם כן אם מישהו שראה את הסרטון הזה, הוא יכול גם לשנות את הסיסמה. יש לנו מזל באמת שאנחנו לא עשינו אימייל לשתי המקמקים, אז אתם לא יכולים לשנות את הסיסמה. אפשר בתוכנה כמובן, אבל מרגיל את החיים. הוא קצת יותר גדול מהמקמק הקודם, בכמה ימים. הנה הוא, היא דרגה 4 גם, קוראים לה לחץ 111, 3 פעמים. יש לה באמת הרבה פריטים, אתם יכולים לעשות אותם נדירים, אנחנו באמת לא משתמשים בהם, לא משתמשות בהם, אז זה לא כל כך אכפת לנו אם אתם נעשו להם. הבית שלה גם נורא נדיר, יש לה חללית, יש לה כל מיני דברים, היא נדירה, אין משהו שהיא לא קנתה, חוץ מנמנויים, כן. וביום שהם מנויים, אתם לא מבינים, יש מבצע כזה שאנחנו לא מספרות לאף אחד. תקשיבו, יש מבצע כזה שנכון במנויים, אז אפשר לקבל שם מנוי מתנה. אנחנו עשינו את זה למקמק שלנו בעזרת האימייל. אוקיי? כן, אבל זה פשוט
פשוט פג תוקפו, אז כאילו התוקף שלו כבר נגמר, זה כאילו שנה. אז כן, אז אתם יכולים לחדש אותו, אם אתם רוצים. אוקיי. אוקיי. יש לה גם 3 בובות, יש לה את ג'ימבו, יש לה את רייני, ויש לה את זוי. את זוי, כן. אנחנו לא נראה לכם את כל החברים כי באמת חבל על הזמן. כן. הנה, ג'ימבו, זוי, רייני. אוקיי. זהו, אלה המדביקים. אז אוקיי. אילו פריטים חדשים הייתם רוצים? נראה לי פריטים למקמקים. לבוש. פריטים למינימיקים, אוקיי. פריטים לבית. אז זהו, ביי יוש.